אזרחי ישראל, הבטחתי לכם ניצחון ונשיג ניצחון. נשלים את חיסול החמאס, נשיב את כל חטופינו, נבטיח שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל, ונחזיר את תושבי הצפון בבטחה לבתיהם. המלחמה לא תסתיים עד שנשיג את כל יעדיה, ובכלל זה עד שלא נשיב את תושבי הצפון בבטחה הביתה. ואני מבקש לומר לכם, זה יקרה בדיוק כפי שזה קרה בדרום. ידידיי תושבי הצפון, אני גאה בכם. אני גאה ביכולת העמידה שלכם, ואני מחויב לחלוטין לביטחונכם, לשיקום יישוביכם, לעתידכם. עד עכשיו, הודות לגבורת לוחמינו בצה"ל, בשב"כ, במוסד ובמשטרת ישראל, השגנו הישגים עצומים בשבע החזיתות של מלחמת התקומה. ההישגים הללו גורמים להשתאות והערצה בעולם כולו, והם מקרינים את עוצמת ישראל ברחבי המזרח התיכון. ראשית, בראש התמנון, באיראן. השמדנו חלקים ניכרים מההגנה האווירית שלה, מיכולת ייצור הטילים שלה, והשמדנו מרכיב משמעותי בתוכנית הגרעין שלה. אני נחוש לעשות כל מה שצריך כדי למנוע מאיראן להשיג נשק גרעיני. האיום הזה תמיד עומד בראש מעייניי, וזה נכון היום ביתר שאת, כששומעים את ההצהרות החוזרות ונשנות של מנהיגי איראן על כוונתם להצטייד בנשק גרעיני. עבורי, הסרת האיום הזה היא המשימה החשובה ביותר כדי להבטיח את קיומה ועתידה של מדינת ישראל. בעזה פירקנו את גדודי החמאס, הרגנו כ-20,000 מחבלים, חיסלנו את סינואר, חיסלנו את דף, חיסלנו את בכירי הארגון, והשבנו 154 מחטופינו. אנחנו מחויבים להשיב את כולם הביתה, את 101 החטופים שנותרו בעזה, החיים והחללים כאחד, להביא קץ לסבל הנורא של משפחותיהם, ואנחנו כמובן מחויבים להשלים את השמדת החמאס. ביהודה ושומרון אנחנו מחסלים מאות מחבלים. אנחנו משמידים תשתיות טרור, ואנחנו פועלים בכל מעוזי הטרור. אין מקום שאנחנו לא מגיעים אליו. בתימן תקפנו בעוצמה את נמל חודדה של החות'ים, מה שלא עשתה הקואליציה הבינלאומית לפני כן. בעיראק בלמנו בהצלחה, אנחנו עדיין בולמים, התקפות רבות של כטב"מים, וגם כאן יש עוד אתגרים לפנינו. בסוריה אנחנו מסכלים בשיטתיות את הניסיונות של איראן, חיזבאללה והצבא הסורי להעביר חימושים ללבנון. אסד חייב להבין, הוא משחק באש. ועכשיו החזית השביעית, לבנון. חיזבאללה בחר לתקוף אותנו משם ב8 באוקטובר. חלפה שנה, זה כבר לא אותו חיזבאללה. החזרנו אותו עשרות שנים אחורה. חיסלנו את נסראללה, זה הציר של הציר. חיסלנו את כל בכירי הארגון, השמדנו את מרבית הטילים והרקטות שלו, חיסלנו אלפי מחבלים, והשמדנו את תשתיות התת-קרקע והטרור שסמוכות לגבולנו, תשתיות שנבנו במשך שנים. תקפנו מטרות אסטרטגיות בכל רחבי לבנון, והפלנו עשרות רבות של מגדלי הטרור בדחיה. האדמה בביירות רועדת. אזרחי ישראל, רק לפני 3 חודשים, כל זה היה נשמע מדע בדיוני. אבל זה לא מדע בדיוני. עשינו את זה. ואני מבקש לומר לכם, בכל רגע נתון של ניהול המערכה הזאת, אני מסתכל על כל החזיתות במקביל. כך נהגתי כשהחלטתי בתחילת המלחמה להתמקד בעזה, ולא לפתוח חזית שנייה רחבה בלבנון. כך נהגתי לפני חודשים אחדים, כשבשלו התנאים לפנות צפונה, ואז החלטנו להתמקד בחיזבאללה. כך נהגתי בעקבות מתקפת הטילים מאיראן, כשבחרנו בקפידה את עיתוי התגובה ואת אופי התגובה.
וכך אני נוהג גם היום. אני מסתכל על כל החזיתות במקביל, אני רואה את התמונה הכוללת, ואני נחוש לתת לחיילים שלנו, לחיילים הגיבורים שלנו, את מלוא האמצעים לשמור על חייהם ולהביא לנו את הניצחון. ולכן אזרחי ישראל, הערב אביא לאישור הקבינט מתווה להפסקת אש בלבנון. משך הפסקת האש תלוי במה שהתרחש בלבנון. בהבנה מלאה עם ארצות הברית, אנחנו שומרים על חופש פעולה צבאי מלא. אם חיזבאללה יפר את ההסכם וינסה להתחמש, אנחנו נתקוף. אם הוא ינסה לחדש תשתיות טרור בסמוך לגבול, אנחנו נתקוף. אם הוא ישגר רקטה, אם הוא יחפור מנהרה, אם הוא יכניס משאית עם טילים, אנחנו נתקוף. כן, אני שומע את הטענה, שאם ניכנס להפסקת אש, לא נוכל לתקוף ולא נוכל לחדש את המלחמה. אני מזכיר לכם, זה בדיוק מה שאמרו לי, אבל בדיוק. כשעשינו את הפסקת האש בעזה לצורך שחרור חטופינו. אמרו שלא נחזור להילחם, חזרנו להילחם, ובגדול. אומרים לי, טוב, חיזבאללה יישב בשקט שנה-שנתיים, הוא יתעצם, ואחר כך הוא יתקוף אותנו. אבל חיזבאללה יפר את הפסקת האש לא רק אם הוא יירה עלינו, הוא יפר את ההסכם גם כשהוא ינסה להתחמש כדי לירות עלינו בעתיד. על כל הפרה שלו נגיב בעוצמה. אני יודע שיש כאלה שלא מאמינים שנעשה זאת, אבל רבים גם לא האמינו. לא האמינו שניכנס קרקעית לרצועת עזה, ונכנסנו. לא האמינו שניכנס לשיפה ולח'אן יונס, ונכנסנו. לא האמינו שמול הלחצים הבינלאומיים הכבירים ניכנס לרפיח ולפילדלפי, ולא רק שנכנסנו, תקפנו, ועוד איך תקפנו. היו גם רבים שלא האמינו שנתקוף בלבנון, וגם שם תקפנו. תקפנו בעוצמה ובתחכום שהפתיעו את העולם כולו. אז אחרי כל זה, אולי כדאי להתחיל להאמין בנחישות שלנו, בדרך שלנו, במחויבות שלנו לניצחון. אז למה לעשות הפסקת אש עכשיו? יש 3 סיבות עיקריות. סיבה ראשונה, התמקדות באיום האיראני, ולא ארחיב על כך. סיבה שנייה, רענון כוחות וחידוש מלאים. ואני אומר לכם בגלוי, כי זה לא סוד. היו עיכובים גדולים בהספקת נשק וחימושים, והעיכוב הזה עומד להשתחרר בקרוב. נצטייד באמצעי לחימה מתקדמים שישמרו על חיי חיילינו ויתנו לנו כוח מחץ נוסף להשלים את משימותינו. וסיבה שלישית להפסקת אש, ניתוק הזירה ובידוד החמאס. מהיום השני של המלחמה, החמאס בנה על חיזבאללה שילחם לצידו. וכשחיזבאללה מחוץ לתמונה, החמאס נותר לבד במערכה. הלחץ שלנו עליו יגבר, וזה יסייע למשימה הקדושה של שחרור חטופינו. אזרחי ישראל, בשנה האחרונה הפכנו את הקערה על פיה. הותקפנו ב7 חזיתות והשבנו מלחמה שערה. אנחנו משנים את פני המזרח התיכון. את כל זה אנחנו עושים בזכות החיילים הגיבורים שלנו, בזכות העמידה האיתנה שלכם, ובזכות הניהול התקיף והמושכל של המלחמה. אמרתי פעמים רבות, הסכם טוב זה הסכם שאוכפים אותו, ואנחנו נאכוף אותו. בעזרת השם נבסס את הביטחון, נפריח את הצפון ונמשיך יחד עד הניצחון.